קליבלנד מארחת את דאלאס למשחק עם סיומת פשוט מטורפת של שתי קבוצות שמגיעות במומנטום מאוד חיובי. דאלאס מנסה להשיג את המקום בפלייאוף, וקליבלנד כבר מתחילה להתקבע בתור קבוצה שהיא קונטנדרית רצינית במזרח. ואני קופץ ישירות לרבע הרביעי שאליו נכנסים ביתרון נקודה לקליבלנד, 83-82. עד לרבע הזה המשחק לא שוחק בקצב מהיר, וגם בתחילת הרבע הרביעי המשחק היה איטי. פשוט בתחילת הרבע הזה שתי הקבוצות פתאום הפסיקו להחטיא. מה שמדהים הוא שמה שאני מראה לכם כאן זה לא תקציר הסלים שבו אני מוריד את ההחטאות פשוט. אני מראה לכם את כל הזריקות לסל שנלקחו במהלך הדקות האלו, חלקן גם זריקות מאוד קשות שנלקחו מהכדרור, מחצי מרחק, הכדורים פשוט צללו פנימה בשלב הזה. והקטע שברוב המקרים זה הגיע מול הגנה טובה בסוף שעון, זאת אומרת ההתקפה הייתה צריכה לעבוד בשביל להשיג את הסלים האלו. זה פשוט היה ביצוע באיכות גבוהה בחלק ההתקפי של שחקני שתי הקבוצות, שאף קבוצה בשלב הזה לא הצליחה לייצר איזשהו הפרדה, סל רדף סל, וההפרש לא עלה מעל 5 נקודות. זה היה נראה משחק צמוד וטוב, אבל אף אחד לא הכין אותנו למה שהולך להגיע. לוקה היה עם 45 נקודות ו-14 אסיסטים רגילים כאלה של לוקה דונצ'יץ', כל זה רק על איבוד כדור אחד, מרחק ריבאונד אחד מעוד טריפל דאבל. מיטשל מהצד השני היה עם 31 נקודות, וכמעט כל התקפה במהלך הרבע הזה הסתיימה בנקודות כלשהן, בין אם זה דרך עבירה, זריקות עונשין. זה באמת היה משהו חריג שההגנות ממש לא הצליחו לייצר סטופים, וזה לא שאני רואה איזה משהו ביזיוני בחלק ההגנתי. אבל אז הגיעה נקודת המפנה שהתחילה עם האסיסט הנהדר הזה של לוקה לוושינגטון, שמסיים כאן עם המגע את האנד וואן, שלאחריו הולך לזריקת עונשין, מחטיא אותה, וטים הרדווי ג'וניור נמצא שם בשביל לקחת הריבאונד ולשים עוד זריקה מחצי מרחק. ובשלב הזה זה הרגיש כאילו המשחק לאט לאט בורח לקליבלנד והולך לכיוונה של דאלאס, בטח אחרי השלשה האדירה הזאת של לוקה. ופתאום גם השחקנים הראו קצת אנושיות והחטיאו זריקות שהאמת היו זריקות ומבטים טובים מאוד לסל, אבל הכדורים פשוט לא צללו פנימה. ואז 5-0-6 לסיום המשחק, דונובן מישל חודר לכיוון הסל, וושינגטון עושה הגנה מצוינת, ויש כדור ביניים שלאחריו מקס טרוס נכנס למשחק. מהביניים דונצ'יץ' מוצא את אירווינג במסירה על מגרש שלם, השופטים שורקים כאן עבירה בשלב שלפני הזריקה של קיירי ומחליטים אין כאן סל ואין כאן גם קליר פט. מה שכן יש באותה התקפה זה שלשה של מקסי קליבה שמעלה את ההפרש ליתרון 10. ואז התחיל הטירוף האמיתי. קליבלנד הביאו את מקס טרוס שנשמר על ידי דונצ'יץ' בהגנה לפיק אנד פופ, וכאן שימו לב, דונצ'יץ' לא מחליף בצורה נכונה, או לא מחליף בכלל ליתר דיוק. ואחרי הפופ של מקס טרוס הוא מקבל את הכדור לשלשה פנויה, הכדור צולל פנימה, השלשה הראשונה. ואז שימו לב לקטע הדבילי הבא, קיירי אירווינג מקבל כאן כדור מטים הרדווי ג'וניור ושוכח שהכדור בעצם חי, לוקח אותו ויוצא החוצה, מוסר לשופט. השופט אומר לו, תשמע, זה חוץ. קיירי בדרכו המיוחדת לא הבין מה הוא רוצה מהחיים שלו וניסה לשכנע אותו שכדור הארץ שטוח. השופט לא השתכנע הפעם והכדור עבר לקליבלנד. ואז הישר מהוצאת החוץ, מקס טרוס מגיע לפינה הקרובה, מקבל כדור ובתנועה שם עוד שלשה, שנייה ברציפות, ומוריד את ההפרש חזרה רק ל-4. קהל בקליבלנד בטירוף, ומהצד השני, בשביל לצנן את ההתלהבות, קיירי שם שלשה מרחוק, ניסה לחפר והעלה את ההפרש חזרה ל-7, אבל קליבלנד הבינה מהצד השני שסטרוס חם, המשיכה ללכת אליו בפיק אנד פופ, וסטרוס שוב מקבל את הכדור, וקאץ' אנד שוט שם שלשה שלישית ברציפות, ומוריד את ההפרש חזרה שוב ל-4, ואז אחרי עוד החטאה של קיירי מתחת לסל, הוא מקבל את הכדור במעבר מגרלנד, ולוקח עוד זריקה, אולי גם הייתה שם קצת נגיעה ועבירה, ושם שלשה רביעית תוך קצת יותר מדקה, 64 שניות, מחזיר את קליבלנד לחלוטין למשחק. דאלאס לוקחת טיימאוט, ומהטיימאוט דונצ'יץ' מחטיא שלשה, ובצד השני דונובן מיטשל מקבל הזדמנות לשלשה שמשלימה את המהפך ומעבירה את היתרון לקליבלנד. בצד השני שימו לב לעבירה הזאת, עבירה ברורה שלא נשרקת כאן נגד גרלנד, פשוט הזיה לפעמים השיפוט ב-NBA, אני לא יכול להבין את זה. מהצד השני גרלנד הולך לכיוון הסל ונחסם על ידי קליבה. אחר החסימה הכדור מגיע לקיירי, ובהתקפת מעבר קיירי עושה כאן עבירת תוקף שתופס כאן את היד של מקס טרוס. יכול להיות שסטרוס עשה עליו קצת עבירה לפני כן, אבל בסוף השופט ראה את התפיסה של קיירי והכדור חוזר לקליבלנד. בצד השני דונובן מיטשל מאבד את הכדור 10 שניות לאחר מכן, ודונצ'יץ' נותן את הכדור לג'וש גרין שמשווה את התוצאה ל-115-115. ואז חצי דקה לסוף דונובן מיטשל עם הסיידסטפ שם שלשה עם הקרש בשביל להעלות את קליבלנד ליתרון 118-115. ממשיכים את הרבע האחרון עם האחוזים המטורפים. בצד השני קיירי הוריד את ההפרש לנקודה, 23 שניות לסוף, שדאלאס חייבת לעשות עבירה, אבל לפני שהיא עושה עבירה מנסה לחטוף את הכדור וגם מצליחה, אבל גם כאן לדעתי עם עבירה ברורה. שימו לב, ג'וש גרין פשוט נכנס לגרלנד ברגליים, לדעתי בקושי נוגע בכדור. שופטים בסופו של דבר נותנים על הדבר הזה טיימאוט לקליבלנד. שני המאמנים לא היו מרוצים, ובצדק, חייב להגיד את האמת. לא יודע אם הוא נוגע לו ביד או נוגע בכדור שהוא תופס אותו, אבל בונה, הוא עושה לו פה תיקול של פוטבול שהוא מושך אותו ככה אחורה. זה גרם לקליבלנד להשתמש בטיימאוט האחרון שלה, ובהוצאת כדור היא לא יכלה לקחת טיימאוט. כאן מובלי מנסה למצוא את מקס טרוס, הכדור לא מגיע, ובסופו של דבר פוגע בגרלנד בדרך החוצה ועובר לדאלאס. דאלאס לוקחת טיימאוט, ומהוצאת החוץ מובלי מצליח לגעת בכדור וכמעט חוטף אותו, אבל דונצ'יץ' עם ידיים טובות מצליח להשאיר את הכדור אצלו, חודר לכיוון הסל, מוציא ג'רד אלן מהצבע, ועם עין עקומה נותן כדור לפי ג'יי וושינגטון שמניח שתי נקודות שמעלות את דאלאס
דאלאס ליתרון. בשלב הזה נותרו רק 2.6 שניות על השעון, ושימו לב, אין לקליבלנד טיימאוט בגלל השריקה או חוסר שריקה שהייתה לפני כן. על המגרש יש חמישייה שהיא חמישייה הגנתית, ללא דונובן מיטשל, אוקורו, מובלי, אלן, לברט ומקס טרוס. וכשאין ברירה, אין ברירה, טרוס נותן את הכדור למובלי, מקבל אותו חזרה, ומשלושת רבעי מגרש רק רשת, הכדור הזה צולל פנימה ונותן ניצחון מטורף לקליבלנד, אולי הניצחון הכי מטורף שראינו מתחילת העונה. סל ניצחון פשוט פסיכי שמשלים רבע מושלם עבור מקס טרוס עם 5-5 מחוץ לקשת, 15 נקודות, ובשקט בשקט, גם בלי הסל ניצחון הזה, קליבלנד הופכת להיות אחת הקונטנדריות היותר מעניינות במזרח. תראו פה את הפרצוף של מוריס, אומר הכל. אז מקס טרוס עם רגע שהוא לא ישכח בחיים, וללא ספק אחד הרגעים האיקונים שאנחנו נזכור מהשנים האחרונות ב-NBA. תודה רבה שצפיתם חברים, מה שקראו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ. יאללה ביי.